משעה לשעה ישועה, חלק ראשון. מתחילים פנים אל מרכז המעגל, שני צעדים אל המרכז, ימין ושמאל, סקל ימין לאחור, סקל ימין לפנים, וצעדת חילוף מהירה בימין. זה נראה כך, ימין, שמאל, סקל לאחור, סקל לפנים, צעדת חילוף מהירה בימין. את אותו חלק עושים כשגב אל מרכז המעגל בשמאל. זה שמאל, ימין, סקל לאחור, סקל לפנים, וצעדת חילוף מהירה בימין. זה נראה כך, ימין, שמאל, סקל לאחור, סקל לפנים, גב למרכז, שמאל, ימין, סקל לאחור, סקל לפנים, צעדת חילוף מהירה בימין. אני ממשיכה, דרוך בימין, נקודה בשמאל, צעדת חילוף בשמאל, ימין, שמאל משקלים, וסיבוב בשני צעדים. זה דרוך, נקודה, צ'אצ'ה, משקל, משקל, סיבוב בשני צעדים. אני ממשיכה, משקל בימין, ימין לאחור ולפנים, משקל בשמאל, לאחור ולפנים. זה היה הבית הראשון, והוא חוזר פעמיים. ימין, שמאל, סקל. שמאל, ימין, סקל לאחור, סקל לפנים. דרוך נקודה על הקו, דרוך נקודה, צעדת חילוף, משקלים, שני משקלים, לאחור ולפנים, ושמאל, לאחור ולפנים. חלק שני פזמון, סיבוב על מרכז המעגל בשני צעדים. ימין שמאל, צעדת חילוף בימין, כפיפה לפנים, תימנית לאחור. סיבוב בשני צעדים. סיבוב שתיים, צעדת חילוף, כפיפה לפנים, תימנית לאחור, בלנס מצד לצד. אני ממשיכה, משקל בימין לפנים, משקל לאחור, אחת וסגור, גב על מרכז המעגל. יוצאים באותה דרך שנכנסנו, לפני כן יש משקל, משקל, סיבוב וכפיפה לפנים, תימנית לאחור וציר. אני מראה את כל החלק השני, סיבוב שתיים, כפיפה לפנים, תימנית, בלנס, משקל, משקל, אחת וסגור. משקל, משקל, סיבוב החוצה, כפיפה לפנים, תימנית לאחור וציר. חלק מעבר, על קו המעגל, משיכות בימין ובשמאל, ימין ושמאל, משקל תימנית, ובשמאל אותו דבר, שמאל, ימין, משקל תימנית לאחור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. מסיימים את הריקוד במשיכות אל מרכז המעגל, בימין ובשמאל, נשארים באותה צורה, ימין ושמאל, פונים ימינה, תימניות וסיום. כשהרגשתי שאני נוטה ליפול, נאבדת שוב אין גודל, שוב אין חול, והשמיים התכסו בעננים, ולא מצאתי בעצמי את הפנים. לקום לשמוח ככה בפשטות, להסכים לשכוח, להרפות מן הטעות, ואת תמיד אותי יודעת לחבק, דווקא כשאני נוטה להיאבק. שזיכרון ישר, דברת מימות שבעיניים.